לא היה אור יום, לא היה תחושת זמן. שמעתי את כל הפיצוצים של ישראל, פיצוצים מאוד גדולים, והיה המון פעמים שאמרתי לעצמי, בסוף אני ימות מהטילים של ישראל ולא מהחמאס. נכנסנו לתוך עזה, פחד מוות. מי שנמצא בשבי לא יודע שום דבר ממה שקורה בחוץ. זה חוסר אונים. אני לא ידעתי כמה חטופים היה. חשבתי שזה אני ואנשים שהייתי איתם, לא ידעתי שום דבר. כשהייתי שם התנאים היו ממש ממש קשים. הייתי רעבה, אנשים שם היו רעבים כל הזמן, ולא היה מה לעשות עם זה. כל השאלות שעלו לי כשהייתי שם זה מתי אני אצא מכאן, האם אני אראה את המשפחה שלי שוב, האם אני אחזור לחיים הרגילים שלי? אמרו לי שאני חוזרת לישראל שעה לפני. אני הייתי בטוחה שהם משקרים לי, עד שבאו ובאמת לקחו אותי. ופגשתי את אח שלי ארז כמה רגעים לפני שהעבירו אותנו לצלב האדום. הייתי כל כך שמחה לראות אותו. התחלתי לבכות ואמרתי לעצמי שלפחות יש לי אותו, כי לא הייתי שום דבר. וכשהגעתי לישראל, אמרתי לעצמי, אני הגעתי לישראל, אבל מה עם אבא שלי שנשאר מאחור? למה הוציאו חלק מהאנשים וחלק האנשים נשארו שם? זה לא בסדר. הם סובלים שם, וכל יום שעובר הם עוד יותר סובלים. הם מרגישים ששכחו אותם שם. וכשאני הייתי שם, אני גם הרגשתי ששכחו אותי.